שלום לכולן, שלום לכולם וברוכות הבאות וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית שמאפשרת לכולם להתראיין כל עוד אתם לא מוציאים דיבה על אף אחד אחר או סתם אומרים דברים רעים על אף אחד אחר, מותר להתראיין בללא צנזורה. והיום האורחת שלי היא מיכל מיכאלה רוזן. שלום לך מיכל, מה שלומך? שלום, מצוין, מה שלומך מיכאל? זה כיף להיות פה. כן, ברוך השם, איזה יופי. אז היום זה רעיון קצת אחר, כי אין לנו איזה מטפלת אלטרנטיבית, יש לנו מעצבת משרדים וחדרי עבודה, מעצבת פנים ובוגרת מדעים אסטרטגית של סביבת העבודה, יזמת כנס וול. אז אולי תספר לנו איך הגעת, מה הרקע שלך ואיך הגעת לעסוק במה שאת עוסקת היום. צופים וצופות יקרים, אני מאוד אשמח אם תעשו לייק ואם תירשמו לערוץ היוטיוב, וכמובן אל תשכחו ללחוץ על הפעמון הזה שעוזר מאוד בהפצת הרעיון ברחבי הרשת. אוקיי, אז כמו שאמרת, אני מעצבת משרדים ואני בוגרת מדעים בעיצוב מטעם אוניברסיטת תל אביב. אני עובדת כבר עשרות שנים בתחום, וכשאני עובדת ומתכנת משרדים, אני תמיד רוצה לתת ערך מוסף לעובדים, אם מדובר על קפיטריה מושקעת, ואם מדובר על מסדרונות מוארים, או על כל הדברים שעושים לעובדים הרגשה טובה, שמשפרים את הרווחה שלהם. ולא תמיד זה עובד עם הרצונות של מנהלי החברה, לפעמים זה נראה כמו השקעת יתר, ואז כדי שאני אוכל להוכיח לחברות שההשקעה הזאת באמת יש בה תועלת וערך גם לחברה, התחלתי לקרוא מחקרים שעוסקים באינטראקציה ביחסי הגומלין בין עיצוב משרדים לבין הרווח הכלכלי של החברות ובין הרווחה של העובדים וזה שהם שבעי רצון לרווח של חברות, וראיתי שיש ממש קשר מובהק, בוא נגיד סטטיסטי, מחקרי. ואז הייתי באה לפגישות עבודה עם לקוחות שלי ואומרת להם, הנה תראו, השיטת עבודה הזאת, אם אני מעצבת את המשרדים כך וכך, אתם צפויים לקבל תפוקה גדולה יותר ב7%, שזה וואו, זה נתון מאוד מרשים, וככה הצלחתי בעצם להכניס כל מיני שיטות עבודה שהן ווין ווין, זאת אומרת שזה גם לטובת העובדים וגם לטובת החברה. והתחלתי לדבר על הנושאים האלה, גם פרסמתי או השתתפתי בכל מיני כתבות בעיתונות הכלכלית, בגלובס, דה מרקר, כלכליסט, הארץ, ובמקביל בשנת 2020, זה היה בדיוק ב-12 לפברואר, ממש לפני 3 שנים, בדיוק לפני שסגרו את העולם, היה כנס וול שאני יזמתי אותו וגם הרציתי בו, והנושא של הכנס היה הקשר בין עיצוב משרדים להצלחה פיננסית וארגונית של חברות, והשתתפו בכנס הזה חברות ממש מובילות כמו אינטל, אמדוקס, סימנס, בנק הפועלים, בנק מזרחי, כל מיני מנהלים משם, והבאתי לשם, גם ערכתי מנהלת בגוגל, מנהלת לשעבר, שכל התפקיד שלה היה למקם אלמנטים של טבע בעיצוב משרדים, בכל המשרדים של גוגל בכל העולם. זאת אומרת שיש ערך מוסף, כי לא סתם השקיעו את ההשקעה הגדולה הזאת. וזה מה שאני בעצם עושה, אני אסטרטגית של עולם העבודה, ואני מעודדת את החברות בעצם להשקיע לרווחת העובדים, שזה בסופו של דבר נותן את שורת הרווח גם לחברה. כן. וזאת עבודה ממש מרתקת, כי אני גם אסטרטגית של סביבת העבודה, ואני גם בסופו של דבר אני מיישמת את האסטרטגיות האלה בעיצוב המשרדים, כמובן אם התקציב מאפשר, אם הלקוח מאפשר וכו', זו עבודה מרתקת. כן, נהדר. אוקיי, כן. אז זה מה שאת אומרת על עצמך, אבל בואי נראה מה הלקוחות שלך אומרים עלייך. בבקשה. אנחנו נקראים חברת יו-אקספרט, אנחנו חברה בתחום אפיון ועיצוב חוויית משתמש, ובתור חברה בתחום העיצוב מאוד חשוב לנו עיצוב המשרד. מיכל יצרה לנו חלל משותף שממש כיף לעובדים לבוא כל בוקר לעבודה ולעבוד ביחד. כל מי שנכנס למשרד, המשפט הראשון הוא אומר, וואו, איזה כיף. האלמנטים המיוחדים במשרד שלנו, יש לא מעט אלה, ובאמת אנשים מופתעים מהדברים האלה. אחד זה תעלות מיזוג מבד, אנשים שואלים אותי מה זה הברזנט הזה, ולא, זה לא ברזנט, זה הבד עצמו, זה תעלת המיזוג. זה נותן תחושה גם מצד אחד של מקום חצי משחקי, וזה גם עוזר ברמת האקוסטיקה. משרדים כולם זכוכיות, הכל שקוף, זה חלק מהמסר של שקיפות.
שאנחנו רוצים לעשות פה. יש לנו אזור מטבח שהוא עם עריכים צבעוניים, שחור, אפור, אדום, כתום וצהוב. נשמע מטורף, אבל נראה פנטסטי. העבודה מיכל הייתה נהדרת, גם ברמה המקצועית, היא הביאה פתרונות גם נכונים פרקטית, וגם יצירתיים ויפים. גם שיתוף הפעולה היה נהדר, אם היה לנו איזה רעיון או דריטה, היא לא, אם זה היה רעיון טוב, היא זרמה עם זה ועשתה את זה, ואם זה היה רעיון לא טוב, היא ידעה לעמוד על שלה ולהגיד, יהיה בסדר, ובאמת היה בסדר, ואני מודה לה על כך. הפילוב הזה של מקצועיות יחד עם בן אדם, הוא פילוב מנצח. חייב לדעות שברגע שפקחתי את מיכל, היה לי ברור שהיא אותו הבן אדם שנכון שיעשה לנו את העבודה. המון פרמטרים שחשובים ושהיא נתנה להם את הדגש, כמו נושא חלל פתוח, עבודה משותפת, גמישות בשינויים תחופים של עובדים משתנים, צרכים משתנים, יותר עובדים, פחות עובדים. זאת אומרת, היה ממש מתאם לצרכים של המשרד, חשיבה על אקוסטיקה מצד אחד, מצד שני אפשרות של חשיבה על תזוזות, ניידות של שולחנות באופן שמאפשר בעצם לעובדים להתנהל עם עצמם בצורה טובה ביותר. כל הכוח שמגיע לפה, ברגע שהוא פותח את הדלת, המשפט הראשון זה וואו, איזה משרדים מדהימים יש לכם. כל הגג הוא גג חשוף של בטונים. תד אחד אתם מרימים את הראש למעלה, רואים מפעל, מורידים את הראש למטה, רואים הייטק. שילוב של הדברים נותן אווירה מאוד נעימה ותחושה של חדשנות. אני חושבת שהתוצר של המשרד והחלוקה שלו יצרו למעשה אפשרות של מצד אחד לעובדים עבודה בחללים פתוחים עם הרבה יכולת לעצמאות ושקט, היא מאוד חשובה לעבודה השותפת. מצד שני יצרה מקומות של אזורי שיתוף עם המון חום ותחושה ביתית. וואו, כן. נראה שאת ממש יודעת העבודה לפי מה שהם אומרים פה, מדהים. אז תגידי, על מה אנחנו בעצם הולכים לדבר פה היום ברעיון הנהדר הזה? אוקיי, אז אנחנו נדבר על עיצוב חדרי עבודה ומשרדים. על חדרי עבודה במיוחד כיוון שאנחנו היום, בשנים האחרונות התחלנו לעבוד יותר מהבית, אז זה הפך להיות חלק מאוד חשוב שדורש איזושהי תשומת לב מיוחדת. ואני אציג את זה מזווית קצת שונה, אני פחות אדבר על סטיילינג וככה, אלא אני אציג מחקרים שמראים איך לשפר את חוויית העבודה, גם בחדר העבודה הביתי וגם במשרדים, ויהיו כמה נושאים עיקרים שאני רוצה להתייחס אליהם, זה איך לעצב את המשרדים ואת חדר העבודה הביתי לשיפור השלומות, ה-well-being, מהי ביופיליה, שזה משהו מאוד מעניין, התפקיד של האור הטבעי והצמחייה, מהי תנוחת העבודה הטובה ביותר, ואיך בטיחות פסיכולוגית, נורת ליבון ושולחן ארוך יכולים להגביר יצירתיות ותפוקה. אז זה צפוי להיות okay. מעניין. לגמרי, okay. אז תגידי, איך הגעת לעיצוב משרדים וחדרי עבודה על בסיס מחקר דווקא? פשוט זה משהו ש, כמו שאמרתי, זה משהו ש עזר לי בוא נגיד, לשכנע את הלקוחות, להשקיע ב-well-being של העובדים, כיוון שאני, כאשר ההשקעה היא בעובדים, והעובדים מרגישים טוב, אז גם תפוקת העבודה שלהם, היצירתיות שלהם עולה, וגם התפוקה. הגיוני. ולכן אני בחרתי בדרך הזאת, זה בעצם הדרך שבה יכולתי לשכנע את הלקוחות שלי. הבנתי, אוקיי. זה באמת התחיל ממש ככה, כן. דיברנו על שלומות, שזה well-being, אהבתי את המילה שלומות, של האקדמיה כן. ללשון העברית הנעלה והציונית, כי זה כאילו המילה כן. שלום, השלום לך, are you well, אתה בסדר בדיוק, מה שלומך, כן. אז שלומות, ואז כן. שלומות, well-being, אז מה זה קודם כל שלומות, מבחינה פילוסופית, מעשית, מדינית וחברתית, ומה כן. הם שתי הדרכים העיקריות להשיג אותה כשמעצבים חדר עבודה ביתי או משרדים? אוקיי, אז שלומות זה בעצם התחושה הטובה, מה שנקרא תחושת רווחה, ויש כמה סוגים של רווחה כזאת, זה רווחה פיזית, זה רווחה חברתית, ורווחה רגשית, גם התחושה הטובה, ואנחנו מנסים להשיג את זה, יש המון דרכים להשיג שלומות, על ידי תרבות ארגונית, בכל מיני דרכים, אבל המומחיות שלי ועל מה שאני אדבר היום,
זה על שתי דרכים להשיג את השלמות הזאת. אחת, דרך זה שהעובדים יהיו היחסי הגומלין של האדם עם הסביבה שלו יהיו טובים, זאת אומרת נניח תאורה טובה וכל מיני אלמנטים שמגבירים את תחושת ה-well-being של האדם או העובד. והדבר השני זה ה-well-being שהוא נוצר על ידי אינטראקציה חברתית, זאת אומרת איך אנחנו יוצרים דרך חיצוב משרדים אפשר ליצור אינטראקציה מסוימת בין העובדים שתגביר את התחושה הטובה שלהם, את הגיבוש שלהם לקהילה, את השיתוף, את כל הדברים האלה שנותנים להם הרגשה טובה מבחינה חברתית. אז זה הדבר השני שאני אדבר עליו, וזה קשור יותר זה קשור יותר למשרדים, בעוד שהיחסים בין העובד לסביבה הם קשורים גם לחדר העבודה וגם למשרדים. אז אני אדבר על שני הנושאים האלה. אוקיי, אז מה זה, אמרנו ביופיליה, ומה הרווח הכלכלי בהכנסת ביופיליה לתכנון משרדים? אולי נראה תמונות ככה שיהיה איזה מין... בטח, כן. אז אתה יכול להראות ברקע את תמונה מספר אחת, ואני קצת, אני אתחיל להסביר מה זה ביופיליה, ואחר כך אנחנו נעבור על כל שאר. כן. הנה תמונה מספר אחת, רואים פה סרחים כאלה ירוקים. כן, זה חלק מאלמנט של תכנון ביופילי, ותכף קודם... אני אסביר מה זה ביופיליה. אז המשמעות של ביופיליה זה ביו, זה טבע, ופיליה זה משיכה. אז בעצם המשיכה שיש לנו באופן טבעי לטבע, אנחנו כבני אדם, אנחנו, יש לנו יחסי גומלין מאוד מאוד אינטנסיביים עם הטבע, בעצם אנחנו לא יכולים לשרוד בלי הטבע, ותכף אני אתן דוגמה קטנה, ולכן אנחנו במהלך השנים, אנחנו היינו כל הזמן באינטראקציה עם הטבע, ובמיוחד שחיינו בכפר, ובמאה השנים האחרונות שאנחנו עברנו לגור בערים, אנחנו ניתקנו במידה רבה את הקשר שלנו עם הטבע, זה גורם להמון סטרס ולכל מיני בעיות, ובעצם הביופיליה אומרת, מה שזה אומר, הגישה הביופילית זה שבוא נחזיר את הטבע לחיים שלנו. כן. וכשעושים את זה דרך עיצוב פנים, אז מחזירים את הטבע לסביבה הבנויה בעצם, זאת אומרת, וזה על ידי כל מיני אלמנטים. עכשיו, יש חברה בשם תרפין שפיתחה שיטת עיצוב מסוימת שהיא מבוססת על 15 תבניות, זה נקרא patterns או דפוסים, 15 דפוסים שמכניסים לעיצוב הסביבה הבנויה, וככה בעצם הופכים את הסביבה לביופילית. והחברה הזאת גם עשתה מחקר גדול על איך הסגנון הזה של עיצוב משפיע בעצם על העובדים, והיא בדקה 7,000 עובדים בחמש יבשות כדי להראות שזה לא משהו שהוא מיוחד לתרבות מסוימת, אלא זה משהו כלל אנושי. והמחקר הזה העלה שכשאנחנו מתכננים ומכניסים את הטבע עם 15 התבניות, הדפוסים האלה, אז אנחנו מקבלים עלייה של 15% ב-well-being, עלייה של 15% ביצירתיות, ומה שהכי חשוב לחברות זה עלייה של 6% בתפוקה. שזה וואלה. נתון מדהים, כן, זה מדהים, והיום חברות יכולות לעשות הרבה כדי לעלות תפוקה אפילו באחוז אחד. אוקיי. אז פה מה שאנחנו רואים בתמונה הזאת, זה את הדפוס מספר אחת של מתוך 15 הדפוסים, שזה קשר ויזואלי עם הטבע, שזה בעצם להכניס צמחייה, ופה אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מאוד ככה שופעת, ואנחנו יכולים להכניס את התכנון הביופילי, נגיד שאתם אומרים, טוב, בחברה או בחדר עבודה שלי, אין לי תקציב לעשות אותו מין ג'ונגל כזה, כמו שאת מראה פה, אז בעצם אפשר לעשות את זה בכל תקציב, אפשר מיער כזה או ג'ונגל בתוך החדר או בתוך המשרד, ועד מדבקה עם צילומי טבע, וזה, כן. וזה עושה את העבודה. אוקיי, בצורה יש עוד דוגמא? כן, בטח. עכשיו במספר 2, תמונה 2, כן. אתה יכול לראות את האקווריום, שזה גם אלמנט ויזואלי של טבע, ואתה יכול לראות תמונות, אם אתה יכול לראות את 3, 4 ו-5, שזה כל מיני דוגמאות למשרדים שאני תכננתי עם טבע. אז הנה, 3 זה דגים, אבל מה, רואים רק דגים, השאלה איפה הדגים האלה נמצאים במשרד? הדגים הם בתוך האקווריום שבתמונה הקודמת. הבנתי. והנה עוד משרד שיש... שרואים פה בצד את המשרד מהמם, וואה, הלוואי עליי כזה משרד. כן, גם עליי, כן. לא, זה חברת החזקה דווקא, אבל קרוב, כן.
והחמישית, חדר הישיבות שלהם. נכון, גם רואים את ברקע שם את הצמחים הירוקים. כן. ועכשיו, כשאין לנו תקציבים כאלה, מה אנחנו עושים בתקציב יותר נמוך, אז זה בתמונה 6, אתה יכול לראות, זה משרדים, זה מיתוג שעשיתי לפלאפון, שכשהם עשו את הקמפיין הפרסומי שלהם, אז הם רצו שגם המשרדים יקבלו את האווירה של הקמפיין, ואפשר באמצעות טפטים, מדבקות, כל מיני דברים כאלה יצירתיים, אפילו פרחים של איקאה, אם אתה רואה שם הוורודים האלה, כן. זה כבר נותן, זה גם נותן הרגשה של טבע, זה גם עושה עבודה. לגמרי, ממש, כן. ממש לא פחות מהדבר האמיתי, כי זה ויזואלי כן, אולי נכון. בגלל זה. כן, אוקיי. בדיוק. אז מה, להמשיך לשבע? כן, אז בשבע, בתמונה שבע, אנחנו רואים את הדפוס אחר של, של ביופיליה, שזה פרוספקט, זה מבט אל הנוף, וזה גם משהו שאנחנו כבני אדם תמיד רצינו לעמוד במקום גבוה ולצפות אל, אל המרחב, כי זה נתן לנו בעבר, כן, בימים קדומים יותר, זה נתן לנו יתרון על האויבים שלנו, ויכולנו ככה לאתר מים ומזון, ועד היום יש לזה ערך, היום חברות מוכנות לשלם יותר כסף, שיש להם משרדים עם נוף, אז אתה יכול לראות פה בתמונות הבאות כל מיני משרדים שתכננתי עם נוף. כן, אבל מה שרואים בתמונה מספר 7 זה, מה זה, זה משרד באמצע הג'ונגל על ההר? לא, סליחה, אני לא הסברתי את זה, אז בעצם אני מראה את הדבר הראשוני, את מה שהיה פעם, כאילו, שפעם זה היה, כשהיינו בטבע, אז היינו, או גם היום, אנשים מטפסים על ה... כל מיני הרים ורואים מרחבים וזה, ואחר כך אני מראה איך בעצם הם מיישמים את זה בסביבת העבודה. אז אני עובר ל8. כן, אז אפשר לראות פה גם משרדים, בעצם מה שאני אומרת זה כשיש לנו נוף, אנחנו צריכים לתת לו את כל הכבוד, כמו שאתם רואים ב8 וגם ב9 וגם בתמונה 10, אנחנו יכולים לראות משרדים עם מפתח מאוד גדול של חלונות שמשקיף לנו תמונה בשעת ערב, ובתמונה 11 אני קצת ככה פותחת ומראה איפה אני יושבת עכשיו, שזה פשוט חבל על הזמן, שזה חדר עבודה שגם הוא משקיף אל נוף הרי הגליל, אז סליחה, בתמונה 10, כן, בתמונה 11 ובתמונה 12. וואי וואי וואי, איזה יופי, איזה כן. יופי של תמונות. אז זה המקום שבו אני יושבת, ויש לי פרוספקט לגמרי, מה שנקרא נוף פתוח, וזה ממש חווייתי. כן. ואיך אנחנו שוב מיישמים את זה בתקציב שהוא לא גבוה, אז שוב אפשר למקם כל מיני תמונות נוף, כמו שאתה יכול להעביר ל-13, ולראות את איך מיישמים את זה, שוב במשרדים של פלאפון במקרה הזה. וואי, זה הקיוביקלס מה שנקרא, לא? כן, והקיוביקל זה הפורים האלה, וואי, הם וואי. קיבלו מראה שונה לגמרי עם התמונות. איזה דיכאון לעבוד במקום כזה, יו, איזה דיכאון, בגלל זה שמה בכלל צריך אותך, כי זה כזה... בדיוק. הטבע של העבודה הוא כל כך מדכא, שלפחות יש איזה תמונה יפה להסתכל עליה. נכון, אז כן, זה לא חוכמה במשרדים שמשקיפים להרי הגליל, אתה יודע, זאת החוכמה, כן, אתה צודק. ומה זה שם על הקירות, רואים מין כאלה, כמו קיר טיפוס כזה, עיגולים אדום, צהוב, כחול? זה, אני אגיד לך, בקמפיין שהם עשו פלאפון, היו שם מסטיקים, הם כל הזמן היה להם אלמנט של מסטיקים, אז אני עשיתי את הכל בקנה מידה כזה, זה היה כמו לעשות את זה עולם של פנטזיה, אז כמו מסטיקים ענקיים כאלה, זה היה הרעיון של העיצוב פה. הבנתי, אבל למה העיצוב של המשרד צריך להיות כמו הקמפיין? הרי קמפיין משתנה, נגיד שעוד שנה יהיה להם קמפיין אחר, אז מה, הם יעשו רמונט במשרד לפי הקמפיין החדש? כן, כן, זה היה הרעיון, בעצם זה סוג של הלבשה, זה לא היה, זאת אומרת, אני לא בניתי את המחיצות האפורות האלה, זה היה ככה, ואז הלבשתי על זה, זאת אומרת, תכננתי להלביש על זה את התמונות, ועוד 5 שנים יהיה להם קמפיין אחר, אז הם ילבישו דברים אחרים. זה סוג של הלבשה. כן. במקרה הזה, האמת שזה פרויקט די חריג, בדרך כלל אני מעצבת משרדים מרמת המעטפת ועד האכלוס, אבל פה זה היה משהו קצת שונה. כן, אוקיי. 14? ועכשיו אנחנו, כן, אנחנו עוברים לדוגמה, זה באמת דוגמה מהטבע של רפיוג', וזה עוד צורך שיש לנו, בעצם התכנון הביופילי הוא כל פעם עונה על צורך אנושי אחר, אתה שם לב שכל פעם זה איזשהו צורך אנושי, אז יש צורך שלנו
ברפיוג' שזה איזשהו מקום מקלט, זאת אומרת, נניח שאנחנו עובדים ואינטנסיבי וזה, ובסופו של דבר אנחנו צריכים קצת להתרגע ולנוח, ואז אנחנו צריכים איזה מקום כזה כמו רחם, או כמו מערה, שאתם רואים פה, כן. צריך להיכנס למערה מדי פעם. ואז מה שאני עושה, אני מתכננת כמו תאי עבודה כאלה, או חדרים קטנים שנראים מוגנים, כמו שאתה יכול להעביר ל-15, ואפשר לראות את ה... על מין תא כזה, יפה. שהוא גם יכול לשמש לשיחות פרטיות, כן, הוא גם צבעוני. איך עשית את הצבע הזה על, על הזכוכיות? זה מדבקות צבעוניות, זה פשוט מדבקות, והזכוכית קצת בוערת, אז זה מקבל משהו כמו ויטראז' כזה, מאוד יפה. מהמם. ולעבור ל-16 גם? כן, וב-16 אתם, אפשר לראות עוד סוג של רפיוג' כזה, שבמסדרון יש מין נישות כאלה, כן, זה נקרא נוקים, ואפשר להתיישב שם ולעבוד בשקט, אפשר אפילו במסדרון. עם הלפטופ. בדיוק, כן. או עם הטלפון בימינו, לא צריך את הלפטופ אפילו. בדיוק, כן, ממש להתיישב ככה, מוגנים קצת, קצת להיכנס פנימה לתוך הנישה. מאמן. כן. ואפשר לראות ב-17 ממש חדר כזה של רפיוג', שהוא מוגן, הוא כזה עם תקרת עץ נמוכה ועם ספון עץ, וזה גם נותן הרגשה של הגנה. אבל יש פה קטע כך... שהכיסא, יש לו רפלקשן, שרואים שזה אולי 4 כיסאות, אבל זה לא, זה אחד, הלבנים. כן, כן, זה פשוט הצילום, זה הצילום כזה עם השתקפויות וככה. כן. זה כמו באלבום של פינק פלויד, יש אלבום של פינק פלויד, שרואים אותם מראה בתוך מראה, ואז רואים אותם אחד בתוך השני כזה, עד אין סוף. כן, כן, אז זהו, אז גם פה. הצלמת אוהבת, יש לי צלמת שאני עובדת שנים, והיא אוהבת ככה את כל המשחקים האלה, אז זה. יפה. זהו. ומה אנחנו עושים כשהתקציב הוא לא גבוה, ואנחנו לא יכולים לבנות חדר כזה, אז אתה יכול לראות ב-18, זה גם משרדים שתכננתי לחברת סטארט-אפ, ושם, כן, עם הרבה צבעוניות כזאת, ושם יש קורסה שהיא משענת גבוהה, וזה, עצם זה שהמשענת מגינה לנו מהגב, זה כבר נותן הרגשה של קצת פרטיות ומשהו שעוטף אותך, ואתה יכול קצת להתכנס בתוך עצמך ולעבוד שם. ואיך את קונת, נגיד, כשאת בראש מדמיינת את המשרד הזה, את יודעת בראש שאני צריכה ללכת לביתי לי ולקנות שם קורסה שראיתי אותה לפני שבועיים, שעברתי שם, או את הולכת למלא חנויות רהיטים וכל הזמן מתעדכנת במה קיים, שתוכלי לשלב את זה בעיצובים שלך? כן, אני גם וגם. זאת אומרת, בדרך כלל אני לא... נגיד עם ריהוט, אני לא מדמיינת את זה, זאת אומרת, אני יודעת מה הסגנון, ואז אני הולכת לכל מיני חנויות, ופתאום יכול להיות שפתאום יציעו לי משהו, ואני אגיד, וואו, לא חשבתי על זה בכלל, וזה מדהים, ויש כל מיני דברים לפעמים בלתי צפויים. כן. ואני גם אוהבת להפחיד את עצמי, זאת אומרת שאם אני מתכננת מקום, ולא רועד לי הפופי קצת, אז הרבה פעמים זה יוצא משעמם. זאת אומרת, העניין הוא, למשל, הצבעים האלה של הרצפה פה בזה, זה צבעים שזה קצת כזה, זה לא מובן מאליו, וגם הלקוח לא תמיד, לפעמים צריך לשכנע אותו, ואז השאלה אם הוא יאהב את זה בסוף, אבל אם לא עושים את זה, אז בסוף מה שקורה זה שהמשרדים יוצאים אפורים, אז לאף אחד אין מה להגיד על אפור, כי אפור מקובל על כולם, אבל זה משעמם לאללה. משעמם תחת, מה שנקרא. כן, בדיוק, אז תמיד, תמיד אני מנסה להפתיע את עצמי ולהפחיד את עצמי קצת, כדי שזה יצא מעניין, וזהו. אהבתי את הרצפה מאוד, מאוד אהבתי את הרצפה הזאת, מהממת, ממש, אני אפילו לא יודע למה, אבל יש בה משהו חזק. כן, כן, זה כיף, זה צבעוני, זה גם משהו שמעורר, זהו, תודה. אוקיי. אז רגע, סליחה, אני שנייה... 18, נעבור ל-19? 18? כן, נעבור ל-19. וואו, עוד פעם הטבע. עוד... Yeah. זהו, זה עוד פעם הטבע, וזה ה-O, זאת אומרת, כמו שאומרים awesome, אז בעצם, אז גם צורך שלנו לראות דברים שמעורים בנו איזושהי יראת כבוד, כמו שאנשים מטפסים על ההימלאיה, ואז הם מגיעים למקום הזה, זה היצר הרפתקנות שלנו, שאנחנו רוצים גם להכניס אותו למשרדים,
זה גם צורך אנושי. שוב פעם, אנחנו עוברים מהמקלט אל האו, אל המשהו הפתוח הזה, ופה בתמונה 20 אני יכולה להראות איך הצבתי קונספט למשרדים שעוסקים בלוויינים, ונתתי שם תכנון של גוף תאורה כזה ענק שהולך לאורך כל החלל, ויש עליו הדפסים של גלקסיות, וזה באמת משהו שהוא איתני הטבע. אז כן, אז זאת דוגמה לדבר הזה. ועכשיו ב-21 אני אדבר על הדפוס שהוא, דפוס מספר 6, שהוא לדעתי הכי חשוב, וזה האור הטבעי, הדינמי ומסונן. ומה זה אומר? שבעצם כשאנחנו חיים בטבע, אז האור כל הזמן משתנה, והוא בעצם, האור, יש לו תפקיד, הוא מפעיל את כל מערכות ההורמונים שלנו. אם כבר דיברנו על יחסי הגומלין שלנו עם הטבע, אז זה התפקיד של האור. וכשהוא דינמי, אז הוא כל הזמן מראה לגוף שלנו מה השעה, ואחר כך אני אדבר על זה, אני קצת אפרט על זה. ומסונן זה שאנחנו תמיד, בדרך כלל אנחנו רואים בצורה טבעית את האור מסתנן מבעד לעלים, מבעד לעננים, והוא מקבל כל מיני צורות, וזה נותן לנו תחושה נעימה של להיות בטבע. אז הדרך הכי קרובה שאפשר כרגע לעשות את זה, זה כמו שרואים בתמונה 23, קודם כל להכניס אור טבעי. רגע, 22 קודם. סליחה, 22, כן. קודם כל להכניס אור טבעי, שזה, כאן אתם רואים שיש שפע של אור בחדר הזה, זה חדר מנהל כזה. כן. וגם הם מסננים אותו דרך הטריסים האלה, ואז הוא נופל בצורה משתנה כל הזמן, כל היום, במהלך כל היום על הרצפה, ועל כל מיני אלמנטים. וגם אפשר לראות פה בתמונה 23, עוד משרד שהוא מעוצב בצורה הזאת. כן, מואר מאוד עם התריסים, ברור. כן. שזה כאילו העלים של העץ, התריסים זה העלים. כן, זה איזשהו תרגום גיאומטרי, אבל עדיין זה נותן לנו תחושה נעימה. לגמרי. אז זה היה תמונה מספר 23, אז עכשיו אנחנו חוזרים בעצם לדבר על דברים אחרים לפני שאנחנו מראים עוד תמונות. לדוגמה, איך משיגים שלומות, well-being, שעובדים מהבית. נכון. אז עכשיו יש פה תמונה על עבודה מהבית 24, שהיא תהיה לנו רקע, ובעצם כשאנחנו עובדים מהבית, אז אחד, יש את כמה הדברים חשובים שאנחנו צריכים כדי להשיג את השלומות, ודבר ראשון זה אור טבעי ותאורה, תאורה טבעית, זה אין ארוך לדבר הזה, ואנחנו, חשוב לנו גם מיקום עמדת העבודה, זה כל הדברים שאני אדבר עליהם, על הכנסת טבע לחדר העבודה, כמו במשרד, פעילות גופנית, שקשה יותר לעשות את זה במשרד, לפעמים זה לא מקובל או מרימים גבה, אבל כשאנחנו בבית אנחנו יכולים לעשות מה שמתחשק לנו. נמנום ומדיטציה, נדבר על הפאורנק וארגונומיה. אז נתייחס לכל הדברים האלה שהם יחד נותנים לנו איזושהי מעטפת של well-being, של שלומות. אוקיי. ונתחיל מתמונה 25, ומיכאל, מה דעתך? איזה משלושת האופציות האלה, אתה רואה, יש פה שלושה סוגים של העמדה של שולחן בחלל, אתה רואה, יש חלון שמסומן בתחלת, ודלת שמסומנת, כתוב שם כניסה. כן. מה לדעתך האופציה הכי טובה? בוא נגיד, איך אתה היית בוחר או ש... או שתיים או אחד, או אחד או שתיים. כן. לא, רגע, לא, סליחה, שלוש אותה מול החלון. כן, נכון. ושתיים, החלון מצד ימין לך. זאת אומרת, החלון מצד כאן. ובאחד הוא מאחוריי, אז לא אחד, הוא לא אמור להיות מאחוריי החלון. לפחות בבניין של צילומים, שהאור יהיה עליך, אבל לא יודע אם זה רלוונטי. אני אומר, או שתיים או שלוש, הייתי הולך על שלוש. כן, אוקיי. אז נכון, זה בסביבות שתיים, שלוש, ובוא נראה ככה, נראה את הרציונל של הדברים. אז יש לנו בתמונה 26, אנחנו רואים את העמדה 1, וזה משהו שהוא מאוד מקובל, כי בעצם אנחנו עם הגב לחלון, אבל עדיין יש אור טבעי, ומצד שני יש לנו גם שליטה על הדלת, שבגלל שאנחנו יצורים טריטוריאליים ורוצים תמיד לדעת מי בסביבה שלנו,
אז זה מאוד חשוב לנו. אז אחד, זה משהו שהוא לא... וגם שלא יראו את המסך של המחשב שלי, מה, אם אני רואה פורן או משהו כזה בעבודה. נכון. או משחק הימורים. כן, בדיוק. אני ככה לא חשבתי על זה, כן. אז כמובן שהכל צריך להיות, כל האופציות האלה זה בהנחה שיש וילון, כדי שלא יהיה סנבור וכו'. אבל כן. בוא נראה את אופציה 2. לדעתי אופציה 2 היא הכי טובה, בגלל שהיא נותנת לנו שני דברים שהם מאוד חשובים לנו. קודם כל, היא נותנת לנו גם אור טבעי, גם מבט אל הנוף בחוץ, וגם שליטה על מה שקורה, מי מגיע לסביבה שלנו. ואתם יכולים לראות, דרך אגב, ב-27, סליחה, אני שכחתי לדבר על 27, אתם רואים דוגמה לעבודה כזאת, כמו בעמדה מספר 1. כן. שעם גב לחלון וזה. ו-28, אנחנו יכולים לראות שאת מספר, עמדה מספר 2, 29 זה 3, כאשר אנחנו עם הפנים לחלון, ואנחנו מוותרים בעצם על השליטה, אנחנו עם הגב לדלת, אבל יותר חשוב לנו לראות את החלון. אז אני חושבת ש-2 זה אופטימלי, כי ככה אנחנו משיגים את כל הדברים, ואני מראה עוד פעם ב-30, זה חדר העבודה שלי, ואני בגלל הנוף המדהים, אני ויתרתי על השליטה, ואני עובדת עם הפנים אל הנוף. אז, וואו, איזה נוף מטורף. איפה זה בערך בארץ? זה באמירים. את גרה באמירים? כן. וואו, איפה שכל הרוחניקים? כן, אני קצת רוחניקית, כן. אז את עושה טקסי היוואסקה כל יום שישי. וואו, לא, עוד לא, אבל לא אני אולי, אני אולי בעתיד, כן. אז תזמיני אותי. בסדר? למרפסת. אתה וזוגתך מוזמנים, כן. מעולה. אז זהו. אז אוקיי, עכשיו, אז זה אבל יש 30. לנו... כן, אבל יש לנו מצבים קצת פחות אידיאליים, כמו בתמונה 31, מספר 4, שאנחנו בעצם, אין לנו חלון, זה גם יכול, עלול לקרות, ואז אנחנו לפחות רוצים להעמיד את השולחן כשהוא עם הפנים לדלת, כדי שתהיה לנו שליטה על מי שנכנס, ותכף אני אדבר גם על מה אנחנו יכולים לעשות כשזה המצב. ובתמונה 32, העמדה מספר 5, אנחנו רואים שזה המצב הכי לא אידיאלי, שזה גם בלי נוף וגם בלי אור טבעי, וגם עם הפנים, גם בלי שליטה, ועם הפנים אל הקיר, שזה, עם הפנים אל הקיר זה דבר מאוד מאוד לא מומלץ, לעבוד עם הפנים אל הקיר. למה? ותכף... זהו, אז מה שקורה כשאנחנו עובדים עם הפנים אל הקיר, כשאנחנו בכלל מסתכלים לטווח קצר כמו אל מסך, אז בעצם השרירים שלנו הם במצב הכי מקובץ שלהם, שרירי העיניים. ואם אנחנו עובדים ככה כל היום, אז השרירים אין להם מנוחה, וזה יוצר כאבי ראש, ויוצר כל מיני תופעות לא נעימות. עכשיו, בדרך כלל שאני עובדת מול המסך, אז מדי פעם אני מרימה את העיניים מהמסך, מסתכלת קצת קדימה, אחורה, ויש לי איזשהו נוף, שזה בעצם סוג של מבט לאין סוף, ואז העיניים שלי, השרירי העיניים, במצב הכי רפוי, וזה נותן מנוחה לעיניים. אבל כשאני עובדת מול הקיר, אין לי את הדבר הזה, ובדרך כלל אנשים שעובדים מול הקיר, הם תמיד יש להם נטייה לקום ולהסתובב, כי הם פשוט חייבים איזשהו מרגוע לעיניים. אפילו בלי שהם ידעו, הם עושים את זה. אוקיי. אז כשיש לנו שני מצבים, אחד שאין לנו חלון, והשני כשאנחנו נאלצים לעבוד עם הפנים לקיר, אז מומלץ לקום, להסתובב, לפתוח את הדלת לחדר יותר מואר, שאפשר בכל זאת להכניס קצת אור טבעי, ואם אנחנו עובדים, יש מצבים שעובדים גם מתחת לאדמה לפעמים, ואז אפשר להשתמש במנורות שנקראות tunable white, שזה מנורות שהן ממוחשבות, שהן בכל שעה ביום, הן בעצם, הספקטרום של האור שלהן מתמחשב לפי השעה ביום, ואז בן אדם יודע פחות או יותר מה השעה ומה עומד לפניו. נעולה. עכשיו, כן, כן. זה מדהים, זה נמצא בכל מיני מקומות שעובדים מתחת לאדמה, ואז אנשים יודעים מה השעה. עכשיו אני אסביר מה החשיבות בעצם של האור הטבעי למנגנון הצירקדי שלנו. זאת אומרת, מה זה המנגנון הצירקדי? זה המחזור ההורמונלי שלנו, של הערות והשינה. וב,
בעצם האור הטבעי זה מה שמפעיל את כל המנגנון הצירקדי שלנו. זאת אומרת, בבוקר כשאנחנו קמים, השמש, הקרניים הראשונות שנופלות על הרשתית שלנו, הן משדרות למוח, הגיע הבוקר, ואז המוח מתחיל להפריש הורמונים כמו קורטיזול שמעוררים אותנו. ולעומת זאת בערב, לקראת בין ארבעים, המוח קולט את הקרניים היותר כתומות, והוא יודע שצריך להתחיל להפריש מלטונין. עכשיו, כשאנחנו עובדים במקום שאין בו אור טבעי, אז אין לנו את המנגנון הזה משתבש לנו. כן. או כשאנחנו בשעות מאוחרות עם מסכים וכל זה. אז לכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לאיך אנחנו ממקמים את שולחן העבודה. זה, כן. זה העניין שהוא מאוד חשוב. אוקיי, אז אנחנו נעבור ל-33. כן, אני רוצה להראות דוגמה לחדר, זה החדר עבודה בדירה הקודמת שגרתי בה, ושם היה לי בעצם עבדתי מהסלון, ואני רוצה להראות כמה אלמנטים ביופילים שיש פה, אתה מזהה אלמנטים ביופילים? את הציצים, את ה... כן, את הציצים בחוץ, גם רואים את הנוף מהחלון. כן, בדיוק. הציצים ונוף וחתול גם. כן, ראיתי את החתול. כן. אז הוא אמיתי? הוא חתול אמיתי או שזה כן? הוא גם אצלך אוהב לשבת. הם נורא אוהבים לשבת על הטרמפולינות האלה. אני גם קניתי טרמפולינה כזאת, השתמשתי בשבוע, ומאותו יום היא הפכה להיות המושב לחתולים, ואני לא נוגע בה יותר. כן, נכון, הם אוהבים את הקפיציות שלו. כן, בדיוק. עכשיו, ועוד אלמנט ביופילי זה מה שאנחנו יכולים לראות בתמונה 34, שזה אם יש לכם איזה בעל חיים שיושב עליכם, ואתם עובדים איתו, וזה נורא כיף, אז זה גם משהו שהוא חיבור לטבע. כן. ופה אני רוצה להראות בתמונה 35 את אותו חדר ששדרגתי בו את השולחן, היה לי שולחן עגול, ושדרגתי אותו לשולחן שהוא עולה ויורד חשמלי, שזה קשור למשהו שאנחנו נדבר עליו יותר מאוחר. עכשיו נדבר עליו, אני חושבת, לכל הנושא של פעילות גופנית ונמנום. אז... Okay. אז פעילות גופנית זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, וחשוב שלא לשבת על הכיסא 8 שעות ביום, אלא לקום, ומדי כל זמן קצר לעשות איזושהי פעילות. זה הרבה יותר יעיל לקום כל שעה ולעשות איזה 10 שניות של פעילות גופנית, מאשר לשבת 8 שעות ואז ללכת לחדר כושר, אחרי שהנזק כבר נגרם, הנזק של הישיבה. אז מה שאני ממליצה זה למקם בחדר העבודה איזשהו מדף עם משקולות שיזכירו לכם שצריך קצת להפעיל את הגוף ולעשות הפסקות מדי פעם. ואותו דבר לגבי פאוורנאפ. פאוורנאפ זה משהו שמאוד טוב ללב, ואפשר 20 דקות אפילו 10 דקות ביום. למשל במזרח אסיה זה מאוד מקובל, המלוכת צהריים הזאת, הם פשוט שמים את הראש על השולחן ונרדמים, ככה זה עובד שם. וכשאתם בחדר העבודה הפרטי שלכם, אתם יכולים שיהיה לכם איזשהו, תהיה לכם איזושהי ספה או קורסה שאתם מתיישבים או שוכבים ומנמנמים, גם מדיטציה. אז זהו, כן. אפשר לראות בתמונה 36, שבאמת יש חברות שמקצות חדרים לצורך העניין, חדרי זולה, חדרי מנוחה וכו', ומאוד מאוד מומלץ שזה יהיה גם בבית. אוקיי, אז עכשיו אנחנו שואלים את השאלה, מהי תנוחת העבודה הטובה ביותר? כן, אז זו שאלה מאוד חשובה, שהיא קשורה גם לתנועה ולגוף שלנו, ואתה יכול להראות... בתמונה 37, עבודה ארגונומית בבית כרקע כזה. כן. וכמובן שאנחנו לא היינו רוצים להיראות כמו הברנש הזה. זה דרך אגב איורים של נדב נחמני המדהים, כל האיורים החמודים האלה. כן. והלפטופ זה דבר שהוא באופן מובהק, הוא גורם לכאבי צוואר ועורף. אז בעצם אני רוצה כשנמצאים בבית, אז אתה יכול לראות בתמונה 38, שאפשר לחבר את הלפטופ, מאוד מומלץ לחבר אותו לעמדת הגינה ולעבוד על בגובה נכון יותר וטוב לנו. אבל בעצם בכל זאת נשאלת השאלה, אתה יכול להעביר ל-39, אז באמת מהי בכל זאת תנוחת העבודה הטובה ביותר? כן. ועל השאלה הזאת ענה ארגונום בשם ג'וש קרסט,
שתכנן הרבה שנים כיסאות, הוא תכנן כיסאות ארגונומיים, אבל בסופו של דבר, מה שהוא אמר, זה כמו שאתם רואים, כמו שאתה רואה בתמונה 40, התנוחה הטובה ביותר לעבודה היא התנוחה הבאה שלך. זאת אומרת, יש איזו אשליה לאנשים שקונים כיסא ב-5,000 שקל נניח, שכיסא שנשען לפה ומתנדנד לשם ורץ וקופץ ומכין קפה, שזהו, הם מתיישבים על הכיסא הזה 8 שעות ביום וחושבים שזה ארגונומי וגמרנו. אבל העניין הוא, לא משנה, הכיסא יכול לתמוך בגב, אבל צריך תמיד לגוון את תנוחת העבודה, כל הזמן לשנות, והיום עובדים הרבה בהפסקות של ישיבה ועמידה, ויש לצורך העניין הזה גם שולחנות שהם חשמליים, כמו השולחן שבחדר שלי, שהראיתי אותו קודם. זה היה כזה גם... עם מנואלה, שהיא כן, לא חשמלית. כן. זהו, העניין הוא, בגלל שאם זה מנואלה, זו שאלה כמה יש לך כוח אחרי שבועיים, להתחיל להרים ולהוריד את המנואלה הזאת. בדיוק. פעם באה, אם אני אקנה כזה, אני אקנה את החשמלי, אין ספק. כן. ויש גם עוד מתקן שאני רוצה להראות אותו בתמונה 41, שזה מתקן כזה שבעצם יש משטח שעליו שמים את המקלדת וכל מיני דברים שאנחנו עובדים עליהם, ומיד איך שאנחנו קמים, אנחנו תופסים את זה בשני הצדדים, וקמים יחד עם המשטח. ואז זה לא כמו המנואלה שאתה מדבר עליה, נכון. אלא זה משהו שהוא הרבה יותר, אתה ממש קם עם זה, מתיישב עם זה, וזה מאוד מעודד באמת כן. לעבוד מתנוחה לתנוחה. ואפשר אז, על כל שולחן לשים את זה, זה גם טוב. כן, בדיוק, זה משהו שהוא מתלבש על כל שולחן, ומאוד נוח. ומבחינת, שוב פעם, הנושא הארגונומי, אז אני ממליצה, כל כמה זמן לעשות הפסקה של 10 שניות לקפוץ במקום, אתם תראו שזה עושה פלאים, זה מאיר את כל מחזוריות מחזור הדם וזה ממריץ מאוד. אוקיי, אז אם ככה נשאלת השאלה עכשיו, מה זה בטיחות פסיכולוגית ואיך היא משפיעה על יצירתיות קבוצתית ועל פגישות אקראיות? כן, אז בטיחות פסיכולוגית זה מונח שזה בעצם איזושהי תרבות ארגונית שהחברה, שחברות יכולות להנהיג בארגון שלהם, וזה בעצם אומר שלעובד, נותנים לעובד תחושה שהוא יכול לבטא את עצמו ולהיות יצירתי ולהביע את עצמו ואף אחד לא ילעג לו, ויקבלו את דבריו, ושהוא יכול גם לעשות טעויות, כי רק מי שלא עושה לא טועה, וזאת תרבות ארגונית שמעודדת את העובד להיות יצירתי ולהביע את עצמו, זה דבר שהוא מאוד חשוב. עכשיו, כשיש לי תרבות ארגונית כזאת של בטיחות פסיכולוגית, אני יכולה להתחיל לעבוד על הנושא הזה של יצירתיות, אני יכולה לעודד את היצירתיות של העובדים, על ידי זה שאני נותנת להם להיפגש בפגישות אקראיות, במסדרונות, בכל מיני מקומות במשרד. זה משהו שהוא יותר קשור, הוא לא קשור כבר לחדרי עבודה, אנחנו עברנו לדבר יותר על עיצוב משרדים, ואפשר לראות שזה משהו שיכול להשפיע על התפוקה, ועל עוד אלמנט, תכף אני אדבר על זה, אבל אפשר לראות בתמונה 42, שאני אספר לכם על מחקר מאוד מעניין שעשו לפני כמה שנים בחברה גדולה שלקחו 50 סוכני מחירות והגדילו את מספר הפגישות האקראיות ביניהם 10% והמחירות עלו 10%. זאת אומרת, בגלל שזה סוכני מחירות אז זה משהו שאפשר למדוד אותו, כן? עכשיו השאלה איך אני כמעצבת פנים נכנסת לתמונה, אז בעצם התפקיד של המעצבת פה הוא ליצור חללים שיעודדו כמה שיותר פגישות אקראיות. ויש גם שני סוגים של פגישות אקראיות. יש פגישות אקראיות שהן בין אנשים מאותה מחלקה ושעובדים באותו תחום עיסוק, שהם פחות או יותר דומים, אתה יכול להעביר ל-43, ואפשר לראות סוג של מחלקה כזו. והפגישות האקראיות בין אנשים מאותה מחלקה ומאותו תחום, הן מעלות את התפוקה, כיוון שאנשים נפגשים הרבה, ואז הם לא חוששים לשאול אחד את השני שאלות, להתייעץ, וגם העבודה הופכת לאיכותית יותר, גם הם מסיימים את המטלות שלהם יותר מהר, והתפוקה שלהם עולה. אז זה בין אנשים שהם דומים כן. ומאותו
תחום, וכאשר אנחנו מדברים על אנשים שונים ככל האפשר, מה שנקרא diversity, אתה יכול לראות ב-44, אז בעצם אנחנו מעלים את היצירתיות, כי נניח בוא ניקח לדוגמה שאנחנו מפגישים ישראלי ויפני, כל אחד בא עם עולם התוכן שלו, וזה עולמות תוכן שונים, וכשאנחנו מחברים ביניהם, נוצר לנו משהו חדש, וככה אנחנו מעלים יצירתיות וחדשנות, וזה מה שקרה גם בישראל עם כל הקיבוץ גלויות שיש פה, שזה גם מבחינת מאכלים וגם מבחינת ההייטק, זה הפכה להיות סטארט-אפ ניישן. אז זה אלה הדרכים בעצם כן. להגדיל את, אוקיי. היצירתיות. התפוקה, את היצירתיות. עכשיו גם מה... יצירתיות וגם תפוקה, כן. כן, איך מעצבים משרדים שיעודדו פגישות אקראיות ואיך זה קשור לשולחן ארוך? אז קודם כל, אם אנחנו מדברים על פגישות אקראיות, איפה לדעתך, מיכאל, הכי טוב, נגיד, איפה אתה היית מפגיש את העובדים, באיזה אזור במשרד? ליד הקולר. כן, והיום יש קפיטריה, כבר ליד הקולר, מסביב לקולר בנו קפיטריה שלמה. עכשיו, למה זה הכי חשוב, למה זה הכי יעיל? כי אוכל זה הדבר הכי ראשוני שאנחנו אוכלים יחד, עובדה שבכל התרבויות, כל התקסים כוללים אוכל, כי זה משהו מהבטן, זה משהו שהכי מחבר אותנו. כן. אז בעצם אני אומרת שלעיצוב קפיטריה יש משמעות אדירה, כי שם אנחנו רוצים שאנשים ייפגשו, ואנחנו רואים שאנחנו יכולים להעלות תפוקה, מנהלי חברות, כן? אנחנו יכולים להעלות את התפוקה, את היצירתיות, אז הכי חשוב זה הקפיטריה במובן הזה, ואתה יכול להראות בתמונה 45, שבאמת זה יוצר את המפגשים האקראיים ואת כל האינטראקציה שאנחנו רוצים ליצור בין העובדים. כן. ואיך מתחבר לפה השולחן הארוך? זה בתמונה הבאה, ב-46. אז אפשר לראות כאן תכנון קונספט שהצבתי יחד עם אדריכל רון רובינשטיין לחברה מאוד גדולה. בעצם הקפיטריה הזאת היא קומתית והיא משרתת 200 עובדים מכל מיני מחלקות. אז מה קורה? כשאנשים פה הולכים לאכול ארוחת צהריים, והם נפגשים ויושבים על השולחן הארוך הזה, אז יש פה גם העלאה של יצירתיות וגם של תפוקה. כי חלק מהאנשים באים עם חברים מהמחלקה, וזה מעלה את התפוקה, וחלק באים, ומן הסתם פוגשים אנשים ממחלקות אחרות, וזה משהו שמעלה את היצירתיות. אז אפשר לראות פה את שני הדברים, ושולחן ארוך הוא דבר מדהים, אתה יכול להראות גם את 47 ו-48, ו-47 זה קלוז-אפ של בעצם של השולחן הזה. כן. ו-48 זה אותו סטארט-אפ שתכננתי, שראינו אותו גם קודם, ואני ראיתי איך הם עושים שם את הארוחות שלהם, וזה מדהים, איזה אינטראקציה נוצרת שם, ואיזה כיף כן. זה מדהים. אפשר לעשות סדר כן. פסח ממש עם השולחן הזה. נכון, בדיוק. הנה עובדה, כל התקסים הם עם אוכל, והם הכי מקרבים. כן, אוקיי, כן. אז זה היה לגבי השולחן הארוך. עכשיו, איזה עוד פרטי עיצוב יכולים להגביר יצירתיות, לדוגמה? אז בוא נראה, ב-49 נראה איזשהו קירות תקשורת, סוג של קיר תקשורת, ופה זה משהו מאוד נחמד, זה בלוג כזה שהוא לא וירטואלי, הוא לא דיגיטלי, אלא זה בלוג פיזי, שנמצא בלובי הקומתי, והוא בעצם מיועד להעלות את האינטראקציה בין העובדים. לכל עובד יש את הקובייה שהוא יכול להצמיד אליה תמונות, מסרים, שירים, וזה סוג של אפשרות לביטוי עצמי לעובדים, וככה הם יכולים ליצור תקשורת ביניהם. מאמין. זה מעלה את האינטראקציות, כן. וגם כל מיני קירות תקשורת אחרים, כמו שאנחנו רואים ב-50, אז זה בעצם קיר תקשורת למהנדסים, לביישנים יותר, זאת אומרת, הם מתקשרים בנוסחאות, בוא נגיד, אבל יש עוד כל מיני סוגים של מקומות עבודה, פה זה למשל 51, זה מקום שהוא יותר של קריאייטיב, ויש פה גם מהירים, אז הם, כל המשרדים הם עם קירות תקשורת כאלה, הם קירות אמייל. בגן ילדים כזה, אנתרופוסופי. אוי, כן, בדיוק, חוזרים לילדות. וזה מאפשר המון ביטוי, ואתה יכול לראות גם ב-53, יש פה איזה מאייר מוכשר, אז בכלל חגיגה שלמה. אוקיי, אז 52 ראינו, ו-53, יש פה מישהו שצייר ציור יפה, של פטריה, אני רואה גם את צד ימין. ושניצל מה אוכלים היום לצהריים, וכל רוח הזה של מאיירים. וב-54 אפשר לראות,
עוד דרך להגדיל את האינטראקציה בין העובדים, וזה על ידי מסדרונות. עכשיו, מסדרון, הרבה פעמים אנחנו נכנסים בחברות למסדרונות אפלוליים, שכל מה שאנחנו רוצים זה רק לסיים את המסדרון הזה ולהגיע כבר לאן שאנחנו צריכים, וזה בכלל לא חייב להיות ככה, כי מסדרון זה הזדמנות מצוינת לאינטראקציה ולתקשורת ולשיחות מסדרון, ולמשהו שנקרא stand-up meeting, זאת אומרת, אפשר אפילו להיפגש, לעשות פגישה בעמידה, וזה יכול להיות פגישות סופר יצירתיות. דרך אגב, הנוקים שראינו אז, הנישות האלה במסדרון, זה מיועד למצב שאנשים במסדרון מתחילים לדבר, ואז הם מתיישבים וממשיכים את הישיבה הזאת, את הפגישה הזאת, וזה יכול להוליד הרבה רעיונות מצוינים. לגמרי. כן. אז פה אפשר לראות מסדרון כזה שיש בו גם לוחות, בעצם כל הקירות הם מגנטיים ומחיקים ואפשר לכתוב עליהם, אתה רואה את הנוסחאות וכו'. כן, מעגלים חשמליים, מה זה? כן, כל מיני, מה שיבוא להם, מה שרלוונטי לחברה, וגם אפשר לשים שם איזה דלפק קטן ולהביא את הלפטופ ולהמשיך סוג של פגישת עבודה. אז זה מה שאפשר, ודרך אגב, כשיש לנו, אתם רואים, אתה רואה ברקע פה מצד ימין, יש איזה open space כזה. ממש. אז כן, ענק, ואז יש עוד יתרון. מה זה open space? אני רואה את, אז אנחנו בתמונה 54 עדיין. כן, אתה רואה את... אתה רואה שיש cubicles כאלה שהם פתוחים, כאילו אין דלת. כן, בדיוק, כן, זה open space, זה בעצם עבודה על שולחנות, רק שולחנות, בלי קירות. כן. ואז הרבה פעמים כששניים נניח רוצים לדבר, אז הם יוצרים, זה יוצר הפרעה לכולם. ואז אם יש מסדרון שהוא מספיק מצויד ונוח ונעים, אז הם יכולים לצאת ולא להפריע לכולם, כן, לסיים את הדיבור ולחזור. כן, כן, אוקיי. ופה ב-55 אפשר לראות מין מסדרון כזה גם עם קיר תקשורת שהוא מחיק מזכוכית, שתכננתי במשרדים של מימון ישיר. ועכשיו אני מגיעה למשהו ב-56, שדיברתי עליו איך נורת ליבון יכולה להגדיל יצירתיות, שזה משהו כזה נורא נחמד. אז יש פרופסור בשם טלמה ליבל, שהיא כתבה ספר שנקרא כוס הקפה, שגרמה לי להתאהב, והיא מציגה שם כל מיני מחקרים מאוד מעניינים, שקשורים לאינטראקציה בין אנשים ועובדים וכו'. והיא הראתה שמחקר, שבו רואים שגילום גופני של מטאפורות, תכף אני אסביר מה זה, זאת אומרת, המחשה פיזית של מטאפורה תגרום להשפעה שהמטאפורה מייצגת. עכשיו אני אסביר, זה נשמע כזה בומבסטי. נניח שיש לי נורת ליבון, כן? וזה מטאפורה של יצירתיות, נכון? אנחנו תמיד רואים את הנורות ליבון האלה כשלמישהו יש רעיון, אז נדלקת נורה פתאום, וזה מה שאנחנו רואים. אז מה קורה אם אנחנו עושים לזה המחשה פיזית? זאת אומרת, במקום שזה יהיה באיור, אנחנו שמים את זה בחדר, נורה, אנחנו שמים נורה. אז מה, מסתבר שמה שקורה, זה הניסוי שהיא הראתה, שמה שקורה זה שאנשים נהיים יותר יצירתיים, ששמים להם נורת ליבון בחדר. אם אתם רוצים להיות יצירתיים, תמלאו את החדר בנורות. כן. וזה נקרא המחשה פיזית או גילום גופני של מטאפורה. כן. פה אתה יכול לראות ב-57 איזשהו חלל שהוא מתוכנן עם כל הנורות האלה, ומיועד להעלות את היצירתיות. כן, וגם בפירוש. לנוי, גם משהו יפה, כן. ויש עוד משהו, מחקר שפרופסור טלמה ליבל הציגה, שזה היה מחקר שנתנו לאנשים ללכת בקווים ישרים, ולעומת זאת נתנו להם ללכת בקווים חופשיים בחלל, וגם אז ראו שהם יותר יצירתיים, כשהם הולכים בקווים לא ישרים כמובן. אז אם אפשר לתכנן חלל שהוא לא בקווים ישרים, זה יכול לעודד יצירתיות, ואתם יכולים לראות, אתם יכולים לראות פה ב-58 איזה שהם משרדים שתכננתי לישראל. כן. כן. צר הספירלה. פה, אז תכנון מאוד מיוחד לפי הדרישה של המנכ״ל, של החברה, שאמר לי, תכנני משרדים שלא יודע מה, שיפטרו אותי בגללם. אז, וזה מה שעשיתי, לא פיטרו אותו, אבל המשרדים התקבלו מאוד יפה,
באמת אני חושבת שזה יכול לעודד יצירתיות, אני יודעת שהעובדים מאוד מרוצים, אתה יכול להראות את, בתמונה 59 איך זה נראה בסופו של דבר, כן, כל הכתבים האלה, כן. אבל מה אנחנו עושים כשיש לנו מצב כמו ב-60, תמונה 60, שאנחנו, אין, יש תמיד אילוצים של כמה אנשים להכניס ופונקציות, והצורה הכי חסכונית מה לעשות היא בקווים ישרים, ואז איך אני בכל זאת מעודדת יצירתיות, מה אתה אומר? מנורות ליבון. בדיוק, אז הנה, פה אתה יכול לראות ב-61, את ה... יש פה את החלל הזה שהוא מלבני, ומשולב בנורות ליבון. זאת אומרת, אני כן. לא בדקתי את הרמה המחקרית, אבל אני משערת שזה עובד. ועוד דבר שיכול לעודד יצירתיות לקינוח, זה בתמונה 62, המשרדים של מימון ישיר שתכננתי, ובעצם הכנסתי שם אלמנט של משחק קוביות, שכדי לשדר לחברה שכאן עובדים בכיף, עם פן ויצירתיות ומשחק, ואני מאמינה שכמו שמטאפורה של... נורה, נורה מעודדת יצירתיות, אז גם משחק מעודד יצירתיות, ואני מאמינה שזה משדר את המסר ועובד בסופו של דבר. מדהים. אז, זהו, כן. מדהים, אבל השאלה היא איך את יכולה לעזור לצופים שלנו לעצב את חדר העבודה או המשרדים שלהם? אז זה אני יכולה לעשות בשמחה על ידי כך שאני יכולה, אם מדובר במשרדים, בחדרי עבודה, סליחה, שנמצאים בצפון הארץ, זאת אומרת, מחיפה ועד קריית שמונה ועד ראש הנקרה, אני יכולה להגיע לבתים, לבית, ולתת ייעוץ בנושא הזה. אני חושבת שזה מאוד חשוב, כי יכול, יש מצב שמבלים בחדר עבודה יותר ממה שמבלים בכל שאר חלקי הבית. ואם מדובר במשרדים, אז אני מתכננת משרדים בסדר גודל של, בכל סדרי הגודל, מ-50 מטר ועד 10,000 מטר, ואני יכולה, וכשמדובר על תכנון משרדים, אני מתכנת, בוא נגיד, מרחובות בדרום, ושוב עד ראש הנקרה וקריית שמונה בצפון. אפשר להתקשר אליי, אפשר לשלוח לי מייל, מיכל, אם תוכל לשים את זה בטקסט של מה... תחת הרעיון, כן. כן, בדיוק, ואני אתקשר אליכם, תתקשרו, ואני אתקשר אליכם לקבוע פגישה. נהדר. וואו, זהו. אז מה אני אגיד לך, מיכל, באמת היה רעיון קולח ומעניין ולעניין ומפוקס וממוקד על נושא כל כך חשוב ונחמד שנמצא מסביבנו, אנחנו לא שמים לו תשומת לב אולי תמיד, והיה לי ממש כן. מרתק, מעניין ונפלא, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה רבה, תודה. בבקשה, ולכן צופות וצופים יקרים, איזה רעיון נהדר, כל הפרטים של מיכל יהיו מתחת לרעיון, שתוכלו ליצור את הקשר אם אתם צריכים, אז תהיו... חכמים, נפלאים, מוכשרים, יוצרים, ותרגישו טוב בכל מרחבי העבודה שלכם, והכי חשוב, תמשיכו לצפות בערוץ העצמאי ללא צנזורה.